Oh,
אז מה יש לך להגיד בנושא? אין לי מה להגיד. חם לך? חם. ולך מאוד? לא, אולי יש לי כפורה. בואו, נסביר לי. נו, איך אתם מוצא חן ביניכם השלג? כן. אז למה אתם יושבים בפנים ולא רצים בחוץ להישאר בשלג? עכשיו אתה מצלם, אתה מצלם כבר. אני כבר מצלם, לחצת? כן. אתה שקית קרח. בגרבי קרח. תצאי, תורידי את הגרמן, תורידי בגרמן. לא, מה אתה חושב על השמן? אני מוגן טוב, יש לי גרביים חמבות, אבל האחות שלך קצת תפועה, אבל אני אומר לך זה. תצא החוצה לרוץ קצת בשלג ותצלם. מותר? Thank you.
מה קפה לך? Okay.